יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם הכל ידוך והכל ישם חופה והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם הכל ידוך והכל ישם בחוך והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם הכל ידוך והכל ישם בחוך והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם הכל ידוך והכל ישם חופה והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם הכל ידוך והכל ישם בחופה והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם הכל ידוך והכל ישם בחופה והכל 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 יאמרו אין קדוש ערב טוב, בעזרת השם, נעשה ונצליח, והשם עלינו מרחמה וירוויח. הערב הזה יהיה להגדיל תורה ולהדירה כנגד אסון ביזוי הדת, לזכות התורמים ולגאולה ברחמים מהרה. אביב יצחק בן שפרה ושני בתיה בת שרה שרית, יזכו לזרע קודש בר קיימא מתוך בריאות איתנה במהרה, אמן. ערב גם לעילוי נשמת הוריי, מנוחתם עדן, אמן. הפעם אנחנו עושים שינוי, ככה משהו מיוחד, להיכנס קצת לאווירה. יש בפרשה ויגש כמה דברים שמזכירים גם את המצב שבו אנחנו נמצאים. אז אנחנו נשאל כמה שאלות ונענה עליהן בהמשך. יש תיאור מרטיט שמספר בנימין ליוסף על אודות המתרחש בבית אבא במשך 22 שנה שהוא נעדר. מי הצליח לאסור את שמעון? איך ייתכן ששמעון ויהודה ראו גבורה על טבעית אצל יוסף? אמרו בפה מלא, זו מכה מבית אבא, ובכל זאת לא העלו על דעתם שיוסף עומד מולם. איך ייתכן שיוסף סועד עם בנימין על שולחן אחד?
הלא המצרים אינם מסוגלים לאכול יחד עם העברים, כי תועבה היא למצרים. כיצד האחים אכלו בשר בסעודת המלך, והלא הבשר טרף? ואם נאמר ששחטו, אז שחיטת גויים פסולה. מדוע ציווה יוסף לשים באמתחת בנימין גם כסף בנוסף לגביע? הרי החזרת הכסף מוכיחה בבירור שהייתה כאן עלילה, והיא תזיק למופת של הגביע. יוסף מסמן ומפזר כמה סימנים, 14 סימנים, כדי שיזהו שהוא בשר מבשרם, והם לא מכירים אותו. איך ייתכן שהאחים לא מעלים על דעתם שצופנת פענח הוא יוסף? לאחר סימנים גדולים ובהירים כשמש בצהריים. הבוקר אנחנו התחלנו סדרה לספר את כל הסיפור ממכירת יוסף עד לגאולה ממצרים בקריעת ים סוף. זו סדרה בשלבים, ושם אנחנו מתארים את הדברים כאילו הייתי שם. הייתי שם במצרים, בתיאור מרטיט, כדאי להקשיב. מתחילים. בפרשת ויגש, עם ישראל מתבונן באחת הפרשיות הכאובות, המרטיטות והמרגשות, בה מתואר איך יוסף מתוודע לאחיו. לב מי לא ימאס בשעה שינסה להבין ולו במעט מה חשו האחים במעמד זה ומה עבר במוחו של יוסף, בפרט שמתבוננים במדרשי חכמים זיכרונם לברכה ובתנחומה. העיניים דומעות ללא הפוגה על אשר הרע במפגש המרגש אחרי 22 שנות ציפייה, דריכות וצער שעברו על כל אחד מן השבטים. רק שנבין, עברו קרוב ל-80 יום מאז אסון ביזוי הדת, ואתם רואים מפגש עם החטופים, איזה התרגשות, איזה מפגשים, איזה דברים קוראים לב. זה 80 יום. שנה כמה זה? שנתיים, 10, 22 שנה. ואחרי זה מפגש. כשהם לא יודעים אם יוסף היה חי, לא חי, מה עלה בגורלו? התנחומה מגלה מה אמר בנימין ליוסף בפעם הראשונה שהם נפגשו. יוסף שאל את אחיו, אז זה אחיכם הקטון אשר אמרתם לי? אמרו לו, אין. שאל יוסף את בנימין, יש לך אישה? אמר לו, כן. יש לך בנים? יש לי 10. משמע, בלע ובכר ואשבל וגרה. מי שמע שמות כאלה? אמר לו, כולם על שם אחי בן אמי. במילים אחרות, היה לי אח וקראתי, הוא לא הכיר אותו, עוד לא נולד. קראתי את כל הילדים שלי על כל האירועים שקרו לו. בלע שנבלע לבין האומות. בכר
שהיה בכור, ובהמשך נעבור על זה. בשם של הבן שהוא קרא לו ארד, גילה בנימין לצופנת פענח עובדה ממיסה כל לב. אמר בנימין, קראתי לבני ארד. אתה יודע למה? מיום שגלה יוסף אחי, ירד אבי מעל המיטה וישב לו על גבי הקרקע והדמעות נגרות מעיניו. 22 שנה יעקב על הרצפה, לא על מיטה, והוא בוכה 22 שנה. זה קצת יותר מהחטופים של היום. מי לא יבכה לתיאור מזעזע כזה? והוסיף בנימין, ולא עוד, אלא בשעה שאני רואה את אחי, כל אחד ואחד יושב אצל אחיו, ואני יושב לבדי, זולגין עיני דמעות. משפחה שלמה בוכה 22 שנה. באותה שעה נתגלגלו רחמי יוסף, שנאמר, וימהר יוסף כי נחמרו רחמיו, ואף הוא בכה ללא הפוגה. בפרשה הזו השבר מתאחה, אבל חכמים זכרונם לברכה מגלים לנו גילויים מפעימים על אשר הרע באותו מעמד מרגש. בכדי לרדת לעומקם של דברים, נתבונן בדברי ריבותינו, מפרשי התורה, כמה קושיות מופלאות בפרשיות מקץ ויגש מטרידות כל בר דעת ולב מבין. במדרש רבה וברשי דרשו ריבותינו על הפסוק, וירדו אחי יוסף 10. יש להבין למה נאמר אחי יוסף ולא נאמר בני יעקב, אלא שהיו מתחרטים במחירתו וקיבלו על עצמם לרדת למצרים לפדותו בכל מקום שבעולם. לכן נכנסו האחים 10 שערים כדי למצוא את יוסף. במשך 3 ימים חיפשו אותו במבואותיה המטונפות של מצרים, עד ששלח יוסף 70 גיבורים שתפסו אותם והביאום לפניו. וכיוון שגילה צופנת פענח שהאחים חיפשו בכל מצרים וחקרו אותה הלוך ושוב 3 ימים, טען בפניהם, מרגלים אתם. ועכשיו התמיהה גדולה, כיצד ייתכן ש10 השבטים התבוננו בפנים של אחיהם עצמם ובשרם ואף אחד לא מזהה אותו? במשך 3 ימים תרו וחיפשו אחריו בכל מצרים. איך לא עלה אפילו חשד קל שמה עומד לפניהם הוא יוסף? הגמרא בברכות ביבמות דף פ"ח אומרת שהאחים לא ראו את יוסף מעולם בחתימת זקן. נו, גם כן, אם אדם גידל זקן והוא היה יפה תואר, יפה מראה, שונה מבני אדם רגילים, הקומה שלו זה הקומה שהוא נשאר בה, מבנה הגוף אותו דבר, איך הם לא מזהים אותו? אומרים חתימת זקן. כך מובא גם ברמב"ן. חשש יוסף בן יקירו, פן יקירו, לכן נתן מצנפת על מצחו. כשהוא מטה אותה מכסה חלק מפניו, לשנות קצת את חזותו. החזקוני מבאר שהיה יוסף מדבר מצרית
ובלשון קשה ותקיפה. אז זה קצת מבלבל כששומעים מי שמדבר ככה. אולי מכל מקום עדיין תמוע. איך אף אחד לא חשד? זה דבר ראשון. דבר שני, בהמשך, תמיהות נוספות. יוסף מדבר עמם קשות וטוען שהם מרגלים. מה הם משיבים לו? כולנו בני איש אחד נחנו. בעוד יש לנו אח שנעלם, ואחד שנשאר בארץ כנען, בבית אבא. הכוונה בנימין אחיו. פה מעמיד אותם יוסף במבחן. אתם אומרים שיש לכם עוד אח בכנען? תביאו אותו לפה. אני רוצה לראות שאתם צודקים בדבריכם. וגם אסר אותם 3 ימים, כיוון שרצה שיראו מפניו. לאחר מכן ביקש לאסור את שמעון. שאר אחים יעלו לביתם להביא אוכל למשפחתם, ויחזרו ביחד עם בנימין. ועכשיו המדרש מתאר מה אמר שמעון לאחיו כשרצו המצרים לאוסרו. אתם מבקשים לעשות לי כמו שעשיתם לי יוסף? כלומר שמעון טוען בכאב, כמו שאת יוסף נתנו לבור, כך אתם תתנו אותי לבור, לכלא? ישיבו לו, מה נעשה? הלא ימותו אנשי ביתנו ברעב בכנען. מבאר היפה תואר, אם לא היה מצב כזה, ודאי שהיו מוסרים נפשם עליו. אמר שמעון, עשו מה שתראו, ונראה מי יכניס אותי לבית האסורים. יוסף מבין שלא יהיה פשוט כלל ועיקר לאסור את שמעון. לא נשכח ששמעון ולוי, שני אחים בלבד, הרגו 24 אנשי שכם. 24,000. 2 הרגו. שמעון ביקש מפרעו יוסף לשלוח בדחיפות 70 גיבורים בטענה שצריך לתפוס גנבים מסוכנים. הגיעו הגיבורים, יוסף פוקד עליהם לאסור את שמעון. חכמים זיכרונם לברכה מתארים מה קרה. כשהתקרבו לעברו, צבח בשאגת אריה, ונפלו כל 70 גיבורים על פניהם, ונשתברו שניהם. מה יעשה עכשיו יוסף? איך יאסור את שמעון? סימן יוסף למנשה בנו. והיכה מנשה את שמעון מכה אחת, והכניס אותו לבית האסורים וקבל אותו בשלשלאות. אמר שמעון לאחיו, לא ייתכן שזו מכה של מצרים, אלא זה מכה מבית אבא. איך ייתכן ילד בן 9 גובר על שמעון ש70 מגיבורי מצרים כעלה נידף לעומתו? אז עכשיו התמיהה זועקת שבעתיים. שמעון מודה בפיו, זה גבורה לא טבעית, היא מצויה רק בבני יעקב. אז איך הם לא מעלים על דעתם שיוסף עומד לפניהם? תמיהה שנייה. שלישית, יוסף משלח אותם לכנען עם מזון ואומר להם, זאת עשו וחיו, את האלוהים אני ירא. מבאר הספורנו
שזו הסיבה שנתן להם מזון, להאכיל את בני משפחתם. אבל נשאלת השאלה, מצרים לא מאמינים באלוהים. מלך מצרים פרעה אמר לי יאורי ואני עשיתיני. אני אלוה. אני בראתי את עצמי. אם כך, מה המשפט הזה, את האלוהים אני ירא, יראת שמיים, לשם מה הוא הוסיף את זה? לעורר אצל האחים חשד שהוא יוסף המדבר עליהם. הם לא מתעוררים להתבונן, להבין, להכיר, לתמוע. מצרי אומר את האלוהים אני ירא. מה ההקשר בין זה למה שהוא שולח אותם עם מזון? תמיהה רביעית. השיב להם את כספיהם איש אל סקו. כל מי שבא למצרים קונה מזון משלם. ומה שהם שילמו, הוא החזיר להם לסק שלהם של התבועה. ולא רק זה, היה גם שינוי בין המזון שניתן לאחים לשאר הקונים שירדו למצרים. בזמן הרעב הייתה קצבה, כל אחד קיבל מזון קצוב, אתה לא יכול לקחת כמה שאתה רוצה. אבל האחים וימלאו את כליהם בר, נתן להם חיטים בלי מידה, בלי משקל. האחים רואים שהם מקבלים גם כסף בחזרה וגם מזון רב, איך הם לא מבינים שהם נשתנו לטובה ואפשר שזה יוסף? תמיהה חמישית. בשעה שחזרו למצרים עם בנימין, הוזמנו לבית יוסף לארמון המלוכה. מבאר רש"י הקדוש, האחים פחדו מהזמנה, כי חששו שהמטרה לחבוש אותם בבית האסורים על גניבת הכסף שנמצא אצלהם בסקים. אבל הדבר תמוה. היה עליהם לחשוב להתבונן בדיוק להפך. כיצד הם מוזמנים לארמון המלוכה? אם הם גנבים, מה פתאום לארמון המלוכה? לכלא, לבית משפט. תמיהה שישית, שאלה קשה ביותר. בשעה שהם החלו בסעודה, כמה שולחנות היו? הפסוק אומר, וישימו לו לבדו, ולהם לבדם, ולמצרים האוכלים איתו לבדם. שלושה שולחנות, אחד ליוסף, אחד לאחיו, ואחד לשאר המצרים. ולמה חלוקה זו? הפסוק מבאר, כי לא יוכלון המצרים לאכול את העברים לחם, כי תועבה היא למצרים. התרגום אונקלוס מסביר, מדוע כל מצרי רוחש סלידה וגועל בשעה שהוא אוכל עם העברי? כי העברים אוכלים בשר. והמצרי רואה שהטלה שהוא האלוהים שלו, ושהמצרים משתחווים לו ועובדים אותו כעבודה זרה, אוכלים את זה העברים. איך הם יכולים לשבת איתם ביחד? אז מעתה, איך לא העלו האחים בדעתם שצופנת פענח הוא יוסף? כי המשנה למלך בכבודו סועד ואוכל בשר.
הוא אוכל את האלוהים של מצרים. והוא יוזם סעודה בשרית לעברים שהם שנואי נפשם של המצרים. אין זאת, אלא שזה יוסף. לא, הם לא קולטים. תמיה שביעית. בדעת סקנים, בראש ובחזקוני, הדגישו היטב את העניין של החלוקה של השולחנות לשלושה. האחים תמהו, מדוע יוסף יושב לבדו ואיננו אוכל לא עם המצרים ולא עם העברים? מה המנהג המוזר הזה? מה, הוא לא מצרי? הוא לא עברי? אז מי הוא בכלל? איך לא נדלקת להם נורה אדומה שהמסקנה זה יוסף? קושיה שמינית. מדרש תנחומה. חכמים זיכרונם לברכה אומרים שיוסף החל להראות את כוחו הפלאי בגביע לעין כל. יוסף מקיש בגביע ואומר, בואו אני אושיב אתכם לפי הסדר. מזמין תחילה את ראובן, אחר כך את שמעון, וכן הלאה עד זבולון, ומונה מי מאמא זו ומי מהשפחה זו, והאחים טמאים לגמרי. איך הוא יודע את הסדר ומי שייך למי? ככתוב, וישבו לפניו הבכור כבכורתו והצעיר כצעירתו, ויתמהו האנשים איש אל רעהו. נו, מה אתה עושה עם התמיהה? בילקוט וברשי, יוסף סידר את אחיו כסדר תולדותם, וכולם טמאים, ואף על פי כן לא העלו בדעתם שזה יוסף. איך ייתכן? אומר אור החיים הקדוש, אולי יתחילו להרגיש כי יש מי שמכיר מעשיהם בבית הזה, כי מצינו שרמז להם הדבר פעמים רבות, כפי שישבו לפניו הבכור כבכורתו, וכאלה רבות. תמיהה תשיעית. התמוה מכל, רשי אומר במדרש, שאמר יוסף לאחרי שסיים לסדר את השולחנות כהלכה, אמר להם, אתה נשאר בנימין שהוא יתום מהם, וגם אני נותרתי לבדי, וגם אני יתום מהם, לכן אני אוכל איתו יחדיו. וואי וואי וואי, גם רמז כזה לא עזר. פלא פלאים, הרי מפורש בפסוק, כי לא יוכלו המצרים לאכול את העברים לחם כי תועבה היא למצרים. אז איך המלך אוכל עם בנימין שהוא עברי והוא לא חושש למנהגי מצרים? תמיהה עשירית. במדרש תנחומה, ריבותינו מגלים לנו מה אירע בסעודה, ואנחנו נשארים פעורי פה, משתוממים על מעשה יוסף. באותה שעה מחליט יוסף, זו השעה מתאימה להראות באופן גלוי ביותר חיבה ואהבה מרובה כלפי בנימין. באופן יוצא מן הרגיל. הרי בנימין לא היה במחירה, כן? שנאמר וישא מסעות, יוסף הביא מנות לסעודה, נתן לכל אחד מהאחים את המנה שלו, וגם לבנימין את המנה שלו. ואז הראה דבר פלא, נוטל יוסף את המנה שלו ונותן לבנימין. אסנת אשתו נותן את המנה שלה לבנימין. הבנים שלו, אפרים ומנשה,
נותנים את המנות שלהם לבנימין. בסוף מקבל בנימין 5 מנות. לא מנה עיקרית, אי אפשר לאכול 5 פעמים. את הכינוחים נתנו לו לאות הערכה וחיבה. פלא פלאות. כזה כבוד גדול, המלך, המלכה והנסיכים מראים כלפי בנימין, כשהם לא מכירים אותו בכלל. אף אחד לא חושד שזה יוסף. אף אחד. קושיה 11. איך התירו האחים לעצמם לאכול עם יוסף? הלא הבשר היה משחיטת מצרי. איך הסכימו לאכול סעודה בשרית ללא הכשר? אמר שם הקשה, הבשר איננו כשר, ושחיטת הגוי פסולה. אלא מגלים לנו חכמים במסכת חולין, צדיק א', דבר נפלא. ידוע ידע יוסף שהאחים יסרבו לאכול בשר נבלות וטרפות. לכן ציווה על אשר ביתו, הווה את האנשים הביתה ותבוח טבח באחן. אמר שם מסביר את דברי הגמרא, האחים הוזמנו תחילה למטבח היכן שטובחים ומכינים את האוכל כדי שהם יטבחו וישחטו. והם בדקו את בית השחיטה, והגמרא מביאה שגם הסירו את גיד הנשה. נמצא שהם אכלו אוכל כשר גלת למהדרין. מעתה מקשה תפארת יעקב. איך לא חשש יוסף שאחים יכירו ויזהו אותו באופן מיידי? מי נותן לשחוט את האלוהים בהכשר של העברים? החשודים כמרגלים, גנבים, הכסף נמצא בפי המתחותיהם. מגיע להם פרס להיות עם המלך ולתת להם לעשות על המנגל. והתמיהה גדלה שבעתיים. אם המלך אוכל עם בנימין ומרעיף עליו אהבה וחיבה, ועוד יודע את כל ההלכות ומנהגי השחיטה והניכור, בשעה שאין אדם אחד מצרי מעלה על דעתו שיש מנהגים כאלה והלכות כאלה, זה לא מורה בבירור שזה יוסף? איך הם לא מגיעים למסקנה הזאת? קושיה 12. בסוף הסעודת מלכים הזאת נאמר, וישתו וישקרו עמו. שתו יין והשתקרו. השפתי החכמים מעלה תמיה, איך התירו לעצמם לשתות יין לאחר 22 שנים שלא שתו יין והלא אבלים הם? באור נפלא, האחים תמהו, מה צופנת פענח רוצה מאיתנו? הלא עד אתמול היינו חשודים אצלו מרגלים. עכשיו הוא משתף אותנו בסעודת מלכים. מה קרה למהפך הזה? אלא הוא יודע, נכנס יין, יוצא סוד. הוא רוצה לשקוט אותנו יין, כדי להוציא מאיתנו אם אנחנו מרגלים ולגלות את הסודות. לכן הם הבינו שהם חייבים לשתות עמו יין, כדי לצאת מהחשד. אם הם לא יסכימו לשתות, סימן שיש להם מה להסתיר. בספר תעמא דקרא של הרב חיים קניבסקי, זכר צדיק ברכה מבואר, מה הרוויח יוסף בשתיית היין? הוא אומר שהסיבה שהוא השקע אותם יין, הוא רצה שהם ישתקרו כמו לוט, וכך לא יוכלו לשים לב
שהוא נותן את הגביע בכליהם. מי שנחווה ברותחים נזהר אף בפושרים. אז איך הוא הצליח להערים עליהם פעם שנייה באותו תרגיל? אלא בוודאי שהיין עשה את שלו, כי בפעם הראשונה שם להם כסף, אז עכשיו הם צריכים לזהר שבעתיים לשים מה הולך מסביבם, שלא עוד פעם יאשימו אותם. אז איך הוא הצליח פעם שנייה? עם היין. הם חשבו שזה בשביל לבדוק אותם, לכן היו מוכרחים לשתות. בינתיים הם היו כמו לוט, ואז הוא שם להם את הגביע. ולכן גם לא נתן להם להתארגן, ואיך שעלתה השמש, הבוקר אור והאנשים שולחו, שלא יוכלו להתארגן. ומבאר הדעת זקנין, דקות ספורות לאחר שיצאו ממצרים, מנשה רדף אחריהם, ככתוב, הם יצאו את העיר, לא הרחיקו, ויוסף אמר לאשר על ביתו, קום רדוף אחרי האנשים. אברבנאל מאיר פליאה נוספת בשרשרת התמיעות המופלאה הזו. כל התוכנית של יוסף היה ליטול את הגביע שבו הרשים את כולם בטקס הגדול בסעודה המלכותית, ולתת את זה באמתחת בנימין. אבל יוסף הוסיף ציווי תמוע לתת את כספם בחזרה שוב, ולא ישימו את הכסף במקום נסתר, אלא גלוי, ככתוב, ושים כסף איש בפי אמתחתו, למעלה, במקום בולט. ואז נאמר, ויחפש בגדול החל ובקטון קילה, וכולם רואים את הכסף. וואי וואי וואי, עכשיו זה ברור, זה עלילה. זה עלילה, זה ברור. מקשה אברבנאל, למה נצטרך שוב להחזיר את הכסף? הרי זה מזיק לתחבולה של הגביע, ובפרט שאצל בנימין הוא נח הגביע לצד הכסף, שנאמר, ואת גביעי גביע הכסף תשים בפי אמתחת הקטון, ואת כסף שברו. ולא עתה מיד יאמרו, אם בנימין גנב את הגביע, כיצד כספו חזר וגם כספנו? נגיד שהוא גנב, אז מי הכניס לנו את כל הכספים האלה? אנחנו לא גנבנו. איך הגיע הכסף לפה? נו, אולי זה יוסף. נו, לא. קושיה 13. האחים חוזרים למצרים בבושת פנים אל יוסף. ועכשיו מגלים לנו חכמים זיכרונם רכה בתנחום הסוף מקץ, מה טען יהודה? מה נאמר לאדוני על הכסף הראשון? מה נדבר על הכסף השני? ומה נצטדק על הגביע? אמר יהודה ליוסף, הכל עלילה אחת גדולה. ויגש אליו יהודה למלחמה. מדרש רבה מגלים לנו חכמים איזה איומים קשים השמיע יהודה לאוזנו של יוסף. אמר לו, דע לך, זקנתו של בנימין, הסבתא שלו, שרה, על צער של לילה אחת שציער אותה פרעו, גרמה לפרעו נגעים גדולים עד מאוד, תיזהר לך מאוד. בנוסף, אמא של בנימין, רחל, היא נפטרה כתוצאה של מילים ספורות שאמר אבא, יעקב. הוא אמר, מי שנטל את הטרפים של לבן לא יחיה.
ולכן היא מתה בקוצר ימים. ועל כן עליך להיזהר זהירות מופלגת שלא תבוא כללה על ראשך. ותדע לך ששניים האחים החריבו כרך גדול, עיר שלמה, ואנחנו עלולים לעשות את זה שוב, והפעם אנחנו 10. התחיל יהודה לכעוס, ויצאו לו 2 קילוחי דם מהגוף, סימן מובהק שהוא כבר רותח. השערות הסמוכות לליבו נזדקרו כמחתים וקרעות בגדיו. יוסף ראה שהעניינים מתחממים, רמז למנשה, מנשה נתן בעיטה בארץ, וכל הארמון הזדעזע. באותה שעה יוסף בעט באבן ופורר אותה לפירורים. אמר יהודה, זה בעיטה מבית אבא. החליט יהודה לשנות דרך והתחיל לדבר ברכות. אדוני שאל את עבדיו, ואנחנו לא מבינים, אם גם זה בעיטה מבית אבא, איך אתה לא מבין שזה יוסף? קושיה 14, פרק אחרון מפתיע ביותר. המדרש רבה והתנחומה, כל הקורא אותו נחלי דמעה צפים בעיניו. תכינו ממחטות. אמר יוסף ליהודה, למה אתה מדבר יותר מאחיך? אני רואה בגביע שיש לך אחים גדולים ממך. מדוע כולם שותקים ורק אתה מדבר הרבה? אמר לו יהודה, כי אני ערב אותו בעולם הזה ובעולם הבא. אני ערבתי את הנער, את בנימין. לכן מוכרח אני ודווקא אני לצאת למלחמת חורמה עבור בנימין. אמר לו יוסף, מדוע לא ערבת את אחיך כשמחרתם אותו לישמעאלים ב-20 כסף? וציערת את אביך הזקן, ואמרת לו, טרוף טורף יוסף, הוא לא חטא לך. ואילו זה שחטא וגנב, הוא דווקא בנימין. ואם כך לך אמור לאביך, הלך החבל אחר הדלי. כביכול בנימין גנב כמו אמא שלו רחל שגנבה את הטרפים. הלך החבל אחר הדלי. עוד תמיה עצומה, צופנת פעניה הזה יודע פרטי פרטים, את כל הסודות הצפונים והנסתרים של משפחת יעקב אבינו, מכיר עד הפרט האחרון. אף אחד מהאחים לא מתעורר לחשוד שזה יוסף. ממשיך המדרש, אמר יוסף ליהודה, בוא נמשיך להתווכח. יהודה צועק בקול גדול, בוכה במר נפש, עד שאמר יהודה לאחיו נפתלי, אתה איילה שלוחה, רוץ מהר, תראה כמה שווקים יש במצרים. זה כבר איום לתוכניות המלחמה. אבל זה לא נגמר. כערף עין חוזר נפתלי ואומר, 12 שווקים. יהודה מכין תוכנית מלחמה בין רגע. כל אח ילחם נגד רחוב אחד, ואני אטפל ב3 רחובות. אמר יהודה ליוסף, אם הוציא את חרבי, אמלא את כל מצרים חללים. אצא ואצבע את מצרים בדם. אמר לו יוסף, צבעים מיומנים אתם, שכן צבעתם את כתונת אחיכם בדם. אי אפשר לתאר במילים את הרגע הזה. ואז יוסף רואה שקלו כל הקיצים
ובאמת יהודה יוצא למלחמה בעבור בנימין, בשעה זו יוסף משנה כיוון בן רגע, מפתיע את אחיו ואומר, אמרתם שיוסף מת, דעו לכם, אני קניתי אותו לעבד, בואו תראו שאני קורא לו בובה. בואי נא יוסף בן יעקב ותדבר עם אחיך שמכרו אותך. האחים מביטים לכל הצדדים, הייתכן שהוא נמצא? אמר להם יוסף, מה אתם מסתכלים הנה והנה? אני יוסף אחיכם. פרחה נשמתם. עייפי תואר מבאר באופן מופלא, מדוע יוסף בתחילה הקדים שהוא קנה את יוסף ולא התוודע עליהם מיד. חשש יוסף שיבעלו ויתביישו עד שימותו. עד כדי כך יש סכנת מוות בהודעה כזו. יתר על כן, 14 סימנים סימן יוסף לאחיו, כמו שתיארנו, כדי לחלחל, כמעה כמעה, כמו שאומרים לאדם, לא אומרים לו, אבא שלך מת. אבא לא מרגיש טוב. אחרי כמה דקות, קיבלתי הודעה שמבהילים אותו לבית החולים. וככה לאט לאט, אז הוא כבר לבד עם הראש הולך, שזה יכול להיות מצב מסוכן, וזה לא יבוא לו פתאום. אז ככה הוא ניסה לתת להם סימנים, לאט לאט. אפילו אם הם לא בטוחים, חושדים, זה כבר, שלא ימותו. ואפילו שיחל הודיעם בעדינות ובזהירות מרבית, לא הועיל הדבר כלל בפרחה נשמתם. ואז מגיעים דברי חכמים המפורסמים מכל. אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. איך נעמוד בתוכחה של הקדוש ברוך הוא? הרי האחים של יוסף לא עמדו בתוכחת של האח הקטן, והגיעו עד שערי מוות כשהוא אומר להם שתי מילים. אני אחיכם יוסף. שיגיד הקדוש ברוך הוא לנו, אני אלוהים. וואו. וכל העבירות שלנו, וכל מה שעשינו, וכל מה שחשבנו, והכל, אתה עומד מול האלוהים ממש. לא כמו עכשיו שאתה חושב, כן, יש גיהנום, לא, מה זה, זה, ואתה מטשטש את הכל והכל יהיה בסדר. אז אם הם הגיעו עד שערי מוות, מה יקרה כשהקדוש ברוך הוא יודיע, אני אשם. ממשיכים חכמים ומסבירים מה קרה. הקדוש ברוך הוא עשה נס והחזיר את נשמתה. יוסף החל לדבר איתם בלשון הקודש, ולא היו מאמינים בו. פלא פלאים. קודם הוא דיבר את המצרית כל הזמן, היה אחד שהיה מתרגם, פתאום הוא מדבר איתם בדיוק כמו שהם מדברים. יוסף יודע את כל הנסתרות, כבר מדבר בלשון הקודש, הסימנים ברורים מהירים. האחים עדיין לא מבינים, והוא מודיע להם אני יוסף, והם לא מאמינים. הם זוכרים את החלומות שהוא חלם שהוא יהיה מלך. וואו. חכמים מגלים לנו בכל המדרשים האלה יסוד עצום בנפש של האדם. הם לא מסוגלים בשום אופן להאמין שיוסף מלך. מעולם הם לא רצו שהוא יהיה מלך עליהם. מעולם.
המלוך תמלוך עלינו עם משול תמשול בנו? לא יעלה על הדעת. והנה הם רואים מלך. הוא אומר, זה אני. לא. הם לא יכולים, לא יכולים לספוג את זה, לא. אומר אור החיים הקדוש, למרות כל הסימנים והאיתותים, הרחיקו והדחיקו האחים מליבם מחשבה כזו. כי אם יוסף מלך, הוא צדק בחלומות הנכונים שלו, ומכרנו אותו בטעות, טעינו, ויעקב אבינו ישב על הרצפה 22 שנה, בגלל הטעות שלנו. לא, הם לא יכולים לעכל את זה. הם אבלים ובוכים שנים רבות, והכל באשמתם. הם לא יכולים לשאת את המחשבה הזו. ויוסף מוכיח את יהודה בפה מלא. איך ייתכן שאתה ערבת לבנימין, ומצד שני מכרת את יוסף שלא חטא לך? איך יחיו שבטי יה נקיים מכל חטא ועוון, בידיעה שיש בידם רק חטא אחד בלבד, אבל היום בנורא, עד שצריכים לרדת למצרים ל-210 שנים בצער, לבער את השורש של שנאת חינם נוראה זו. 210 בניהם ובני בניהם צריכים להיות במצרים עבדים משועבדים, כמו שמכרו אותו לעבד, צאצאיהם יהיו 210 שנים עבדים, לתקן את הפגם של שנאת חינם. רבנו בחי אומר על הפסוק, ואתם עלו לשלום אל אביכם, יוסף רומז להם לאביכם שבשמיים. ואתם עלו לשלום אל אביכם. והוא רומז על 10 הרוגי מלכות, שאין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתם, שהם עלו בסערה שמיימה. אתם תבואו בגלגול עוד פעם, ורק אחרי כן אתם תעלו לשלום אל אביכם. כשתהיו 10 הרוגי מלכות, וזה יהיה הכפרה על השבטים הקדושים. כי האנשים מרמז על 10 הרוגי מלכות. ולכן כתוב בפרשה 10 פעמים, האנשים, לרמז על האסון הנורא הוא ש10 התנאים הקדושים נרצחו על קידוש השם. ולא נפטרו, עד שנשמתם של השבטים הקדושים נכנסה ל10 הצדיקים הללו וקיבלו עונשים נוראים. לכן ידעו האחים הקדושים שייתכן שיוסף חי, חיפשו אותו 3 ימים בכל מצרים, אבל דבר אחד סרבו להאמין, שהוא המלך. זה לא. אולי הוא חי. אולי הוא עבד. הם יפדו אותו בכל ממון בעולם. מוכנים. אבל לשאת המחשבה המעיקה שהוא מלך, נפשם לא תעמוד בזה. ויוסף ידע את כוחות הנפש, לכן פיזר להם רמזים למחביר, לחלחל להם את הדברים, שיהיה להם קל להאמין. ועכשיו יאיר האור. 10 אחים ראו את יוסף זמן רב. אף אחד לא עלה בדעתו שזה יוסף. שמעון אומר, זו גבורה שמצויה רק בבית אבא. גם יהודה אומר זאת. ולא מעלים בדעתם שזה יוסף. יוסף אומר, את האלוהים אני ירא. מחזיר להם את הכסף. מזמין אותם לסעודה בארמון. אף אחד לא חושד. סועד עם בנימין על שולחן אחד. מגיד להם את שמותם בסדר מופתי, נותן להם לשחוט ולנקר, מחזיר להם בשנית את כספם.
עם הגביה, שהכל יוכח שזה תרמית, דבר אחד הם לא מעלים דעתם, צופנת פענח הוא לא יוסף. הם לא רוצים להאמין, להתמודד עם התוצאות וההשלכות של ידיעה זו. ואפילו כשיוסף אומר בפה מלא, אני יוסף, הם לא מאמינים לו. כי אם הם יאמינו, ימותו מצער. את זה הם לא יכולים לשאת. ועכשיו תשמעו דבר מדהים. מסיים המדרש בפרק האחרון, בשעה שקמו לתחייה, ויוסף הוכיח להם שהוא אחיהם, וגם הראה להם ברית קודש, שהוא נימול. מיד ביקשו להרוג אותו. וואי, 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 וואי. ירד מלאך ופיזר אותם בארבע רוחות הבית. יהודה צבח מצער נורא, והפיל חומות במצרים, נהפכו פני גיבורי מצרים לאחוריהם. איך ייתכן שימשיכו לבקש להרוג את יוסף? יוסף הצדיק עומד לפניהם, הוא צודק. אתם טועים, חלומותיו התגשמו, קבלו את הדין באהבה. מוכרחים לומר, כשהם קמו לתחייה הם היו בבהלה, הנפש התרסקה והאינסטינקט הראשוני הוא להרוג. כי שוב צפה ועלתה בליבם המחשבה הראשונה שנקרא במוחם, יוסף אשם בכל. הוא רדף אחרינו, היה לו דין רודף. אבל אחרי דקות הם התעשתו מהבושה הנוראה והשבר הגדול. הרצון להרוג לא היה אמיתי, אלא אינסטינקט ראשוני בלבד. ואחרי שהתאוששו מהתדמה של הרגע הראשון, חלחל המסר הגדול הנורא, חלומות יוסף אמת הם, והם הטועים. והם גרמו את כל הצער, ובגללם כולם בוכים. היה מקרה כזה היום. אחד מהלוחמים שחזר, הלך לישון, פתאום התעורר בבהלה, לקח את הנשק וירה, כמעט הרג את החברים שלו. מהטראומות שיש לו מהמלחמה. זה אינסטינקט. כשאדם חי בתחושה מסוימת, אז הוא פועל כשהוא קם, בלי, אין שכל. זה מה שקרה איתם. אחר כך הם התעשתו, הבינו, נרגעו והבינו, זהו, אין מה לעשות. האמת התבהרה. ואז יוסף ניגש לכל אחד מהם, נשק אותו ובכה עליו, שנאמר, וינשק לכל אחיו, ויבק עליהם. מתוך השבר הנורא, ברור לעין החרטה עצומה והחזרה בתשובה עד הקצה האחרון. מסיימים חכמים בדבר נורא. כמו שיוסף התפייס עם אחיו בבכי, שהפך לבכי של שמחה, כך יגאל הקדוש ברוך הוא את עם ישראל מתוך בכייה, שנאמר בבכי יבואו, ובתחנונים אובילם. תחנונים מלשון חנינה ורחמים, כמו שאומר הרד"ק. אם נחשוב מעט נראה שאנחנו ממש כמו אחי יוסף. אנחנו לא מבינים את סיבת הגלות הארוכה 2000 שנה. אנחנו לא מבינים מה המטרה של האיסורים. אנחנו לא מבינים את אסון ביזוי הדת. מה שקרה לפני השביעי באוקטובר, זה כבר עבר כל הגבולות. לחלק את העם, מלכות יהודה ומלכות תל אביב. שנאה שאין כדוגמתה לדתיים, לחרדים, למתנחלים, שפורצת עוד פעם עכשיו, בימים אלה. זה בדיוק הסיפור שלנו. על מה חרב הבית? על שנאת חינם. ולמה באים הייסורים?
ולמה היה שעבוד במצרים? ולמה היה אסונות 2000 שנה? ולמה היה שואה? ולמה הכל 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 הכל? לא תיקנו את השנאת חינם. איך יכול להיות? איך יכול להיות? פשוט מאוד. אנחנו לא רוצים להבין ולהאמין שזה הסיבה. כמו שהם לא רצו להאמין שזה הסיבה. כשאדם לא רוצה, הוא יכול להסתכל בפנים של מישהו ולא לזהות אותו. לא יאומן, אחיך, בשר מבשרך, גדל איתך ביחד 17 שנה. אתה מכיר אותו ודאי, אתה מסתכל בפניו, עושה לך רמזים. איך אתה לא מבין? לא רוצה, לא רוצה. לא רוצה להבין, לא רוצה להכיר, לא רוצה לזהות. זהו. אנחנו לא רוצים להבין שבגלל שנאת חינם אנחנו סובלים את כל 2000 שנה האלה. ונכונו לנו עוד ייסורים גדולים יותר. אמרתי שמה שהיה בשביעי באוקטובר זה אפס אפסים למה שיהיה עוד מעד עם חיזבאללה. ועם חיזבאללה זה אפס אפסים ממה שיהיה בגוג ומגוג. כי שליש מהאיסורים של העולם יהיו בדורו של משיח. שליש. כל האיסורים בעולם 6,000 שנה. אתם שומעים? בשליש הראשון היה מבול, היה כמה צרות. שליש. אנחנו בדור אחד נקבל איסורים של שליש. אתם מבינים מה הולך להיות? אם נתעשת ונבין, ונבין את הסימנים, ונזהה ונאמר, אתה צודק, הבנו. יכול להיות שלא נצטרך את כל זה באופן הרע של זה. הכל יהיה, אבל באופן יותר טוב. כי הקדוש ברוך הוא יכול ללחום את המלחמות, כמו שהוא נלחם בהרבה מלחמות של ישראל. שלא היו עבדות בכלל, בכלל, ונלחמו נגד מיליונים. אם אברהם נלחם עם אליעזר עבדו נגד 4 מלאכים, 2 נגד 4, וניצחו מיליונים עם חול, אין לקדוש ברוך הוא בעיה. אם לאברהם לא היה בעיה, לקדוש ברוך הוא על עד כמה וכמה. אבל צריך לתת לו את הצדקה. אבל אם אנחנו לא רוצים להודות באמת שזה המצב, ואנחנו לא רוצים לזהות את כל הרמזים, אז זה ימשיך. ואנחנו כמו בת יענה שתומנת את ראשה בחול ועוצמים עיניים, מדברים לשון הרע, שוקעים בשנאת חינם, חושבים שהשני תמיד אשם, והקדוש ברוך הוא מפזר לנו רמזים על כל צעד ושעל, ואומר לנו שובו בנים שובבים, וכולם מתעלמים. אז הקדוש ברוך הוא יגאל אותנו מתוך בכייה. בבכייה בואו. ובתחנונים מובילים. בעת שיגיע קץ הקיצים. רק אז ישכילו עם ישראל להבין לראות שכל הצער והמכאוב שעבר על אותו עם סגולה לאורך כל הדורות היה בלתי נמנע, כמו הצער של אחי יוסף. ורק במירוק עוונות, בצער ובמכאוב, בייסורים ובבכי עמוק, נוכל לנקות את הלבבות לקראת המפגש הפלאי עם בורא עולם שיגיד, אני אדוני. תתכוננו. תודה על הקשבה. למי שיש שאלות, בבקשה. רק רגע, תנו לה בבקשה. אי אפשר בלי, אני לא שומע בלי מיקרופון. ערב טוב. אני מתחילה מהסוף. לא מספיקה התשובה שהם עשו? למה היה צריך עוד את 10 הרוגי מלכות? בסדר? זה הדבר הראשון. את יודעת כמה זה...
קודם כל לצער אבא. את יודעת מה זה לצער אבא? כתוב ארור מקלה אבי ואימו. אדם שמקל ומתנהג בקלות כלפי ההורים שלו, ארור, חייב מיתה. עכשיו זה גם תלוי באבא. אם האבא הוא אדם פשוט, אם הוא אדם תלמיד חכם, אם הוא גדול הדור, ואם הוא רגל במרכבה. גדול הדור של כל הדורות, יעקב אבינו, אתם משקרים אותו, אתם יודעים מה אתם עשיתם. ואתם אומרים לו, הקרנה קטונת בנך. ואתם משאירים אותו על הרצפה, ואתם רואים אותו 22 שנה על הרצפה בוכה. מי גרם את זה? אתם. איזה תשובה יכולה כל כך לחפר? ובפרט שהם לא ידעו בכלל שהם אשמים, חשבו שהם צודקים. הם חשבו שהוא הרשע, שהוא רודף אחריהם להפסיד אותם, כמו שהיו ישמעאל ויצחק. ישמעאל נדחה ויצחק היה זרע קודש. אחר כך יעקב ועשיו. עשיו נדחה ויעקב הקים את בית ישראל. ועכשיו מה? יוסף בר חכים, אבא שלו אוהב אותו, נותן לו קטונת פסים, והם כאילו כלום, גורנישט. והוא מביא את דיבתם רעה. כל פעם הוא מנסה לתקן אותם, להגיד לאבא, תראה, יש עליהם שמועות ככה, ככה, ככה. אבל הם הבינו שלא, הוא רוצה לתפוס מקום, שרק הוא ורק הוא. אז הם דנו אותו מדין רודף, להפסיד אותם את העולם הבא. 210 שנים. מה? 210 שנים ירדו מצרימה. כן. אחר כך 10 רוגי מלכות. לא נכון. מספיק 210 שנים? לא. ואחר כך עוד 10 לא. רוגי מלכות? לא. כתוב היה צריך להיות 430. כמה הם ישבו שם בשעבוד? 86. שנה. כמניין כוס. אז זה היה חמישית מתוך 430. 86 זה חמישית מ-430. אז כמה היו צריכים? עוד 4 חמישיות, נכון? נכון? 4 חמישיות האלה, הקדוש ברוך הוא פרס לנו אותם ב-4 גלויות במיה. בבל, מדי ופרס, יוון, ועכשיו אדום, 2000 שנה. ועוד לא גמרנו. את מבינה מה זה החטא שהם עשו? עכשיו תביני. אדם הראשון חטא רק חטא אחד. בגלל זה כל בני העולם מתים. חטא אחד. חטא אחד. לא הרבה. הראשונים שחטאו, כל חטא שלהם השפיע על כל הדורות. כי הם היו שורשי הבריאה. שורשי הבריאה. לפגום בשורש של הבריאה זה משהו אחר מאשר לפגום באדם פרטי. וכיוון שהם שבטיה, מהם יצא עם ישראל, הם נקראים בני ישראל, נכון? יעקב נקרא ישראל והם הבנים שלו נקראו. מי יצא מהם? כל העם היהודי. הם השורשים שלנו. והם פגמו. אז אנחנו הצאצאים צריכים לשלם. כמו שהצאצאים של אדם הראשון, כולם מתים. הוא חטא שהוא ימות. לא. הפגם הולך עד הסוף. בפעימות. מה? בפעימות. כן, בדיוק, הוא חילק את זה, כמו בעגל. גם בעגל הקדוש ברוך הוא פרס לנו את זה לפרוסות. כי אם לא, הוא רצה לחלות אותנו. זה כמו קלה שמזנה תחת חופתה. השם נותן לכם את התורה. ואתם בשעה שעולה משה להביא לכם את התורה, אתם עושים עגל? אז זאת אומרת, יש קטסטרופות שאדם עושה משהו שיש לו השלכות שהן בלתי נתפסות. טוב, מה השאלה הבאה? השאלה הבאה.
כתוב וישקרו עמו, נכון? מה, מה? וישקרו עמו. וישקרו עמו, כן. כן. עמו. אז הרב אמר שהם השתקרו כלות. נכון. אבל כתוב שערבבו את היין עם מים. נו. אז מה, איפה ה... מה, מה, גם אנחנו שותים היום יין מזוג. אז זה לא נקרא שהם השתקרו ממש. למה לא? מי ששותה היום בקבוק יין, שני בקבוקי יין, שזה מזוג, מזוג עם מים. זה מהול במים. כן, אנחנו לא שותים חי. אנחנו שותים מזוג. ואת רואה אנשים מתנדנדים. אז זאת אומרת, אדם צריך... זה תלוי בכמות. ברור, כתוב עד... זה רק בכמות. אבל כתוב עד וישקרו. כתוב בפסוק שהם שחרו. זהו. אז מה השאלה עכשיו? אחד אחרון. כן. הבנתי שאוסנת ואפרים ומנשה ידעו ש... זה לא נסתר מהם. ידעו שמה? שבעצם האחים הם של יוסף ובנימין, זה אחיו הקטן. אוסנת בטח, היא הייתה אשתו של יוסף. מה השאלה? שכולם הם... לא, לא הבנתי. מי לא ידע ומי כן ידע? הבנתי שאוסנת והילדים, אפרים ומנשה, ידעו שמדובר בבנימין אח של יוסף ושאר השבטים וכו'. יש משהו שלא דיברנו עליו פה? שאלה. לא? שאלה. איך יוסף עושה לכאורה עוול לבנימין? אתה שם לו באמתחת את הגביע. עכשיו זה בושה שתופסים אותו האחים. איך אתה מסבך אותנו עכשיו עד שהשתחררנו, אתה מחזיר אותנו עכשיו לבית האסורים? מה אתה גונב? יותר מזה, כתוב שיהודה היכהו בכתפיו. את שומעת? כי חשדו אותו. איך הוא עושה לו את זה? זה לא מצד היושר, הרי הוא אהב אותו. אז למה הוא סיבך אותו? מילא היה שם לשמעון, ללוי, למה הוא שם לבנימין? אלא כתוב שהוא התוודע לבנימין לפני שהוא שם לו את הגביע. הוא אמר לו, תשמע, אני רוצה לבדוק. אם הם ילחמו עליך, אז זאת אומרת שהם לא שונאים את בני רחל. אני רוצה לראות. שבעצם בתחושה זה שמכרו אותו, הם בעצם לא נלחמו עליו. אז נראה הם לא נלחמים גם על בנימין? בדיוק. אוקיי. ואז אני רוצה לראות אם הם באמת ילחמו עליך או לא ילחמו עליך. אז בנימין ידע מראש. וגם ספקת מכות ולא אמר מילה. ואת יודעת מה קרה בגלל זה? יהודה נמצא בירושלים, יש לשון שיוצאת משבט יהודה, וקיבל אותה בנימין, בין כתפיו שכן. המכות שהוא קיבל בכתפיים, נתנו לו את המקדש במזבח, היה בחלקו של בנימין, בגלל המכות שהוא קיבל מהאחיו יהודה. השכר בעצם? שכר, ודאי, שהוא שתק, לא אמר. כי הם בני רחל שהיא הייתה שתקנית. אלה הזרע שלה, כולם היו שתקנים. יהודה ובנימין ומרדכי ואסתר ושאול וכו'. אז זה היה הסיפור, הבנת? הסיפורים מאוד מרגשים. תעקבו אחרי שיעורי בוקר שלי עכשיו, אתם תבכו. אני מתאר איך הייתי במצרים. ומה עבר שמה? כמו עיתונאי שנמצא ורואה בשטח מה קורה. גם אני הייתי בשטח במצרים. כן. השיעור היום בבוקר יהיה על פיתום ורעמסס. איך בנו אותם, ולמה זה פי תהום נופלים, ולמה זה רעמסס מתרוסס. מה היה שם? למה בנו? מה קרה? איך זה?
וואי וואי וואי. תודה. בבקשה, תן לו שם על הבחור הזה התימני. תן לו, נו. אני יכול לדבר רע? נו, נתנו לך מיקרופון, לא? זה לירז, זה לירז. אה, לירז, נו. אז ככה, הרב, אני אגיד את זה ככה, שנייה. לא הספקתי פשוטות לרב, אני כל כך רוצה להודות לרב על השיעור היפה והמחכים. רק מקרה, בשבת האחרונה, נפל ספר תורה בכולל שלנו בנס ציונה, כיבדו אותי לפתוח את הארון. עכשיו התקשרתי לרב רחמים, הוא אמר לי תצום וזהו. יום אחרי אמרו לי שלא נחשב לו, קיבלתי על עצמי וזה, התקשרתי לרב, הוא אמר לי כן תצום עוד יום. יצא שצמתי ראשון ושלישי. עכשיו אתמול בלילה חלמתי חלום שאני מדליק באותו כולל על הבמה של החזן, נר נשמה. אם הרב עוד יגיד לי מה זה, אני אשמח. הדלקת נר נשמה בחלום על הבימה של החזן. כן. לא יודע. טוב, עכשיו אני רוצה להגיד לרב הרבה זמן, שרתי רואה בהודעה. טוב, אז ככה, לא יודע אם כולם פה מכירים אותי, אבל המקרה שלי היה ב-2018 למניינם. ירו לי בראש מטווח אפס, ואני חי היום בזכות הרב, ועוד הרבה דברים בזכות כבוד הרב. אז ככה, אני בטוח שלא הייתי משתנה מקצה לקצה ככה, אם לא הרב, ואם לא הדרך הזאת. ואני בטוח שיש פה גם עוד הרבה אנשים ככה, שבדעתי כזאת. וכל בוקר אני מודה להשם שזכיתי להיות בקהילות פז ולהיות מתלמידי הרב, אמנון יצחק שליטה, שלאחר שהראשון שאני אעבור בלי נדר לסביבת של הרב, בעזרת השם יתברך, הווה גול למקום הרבו כתוב, לא? הרבה דברים קרו לי בזכות הרב, קרו לי. אני חי לך עירייה בראש, מי שרוצה לבדוק שירשום ולירז זולי בגוגל, לא מספיק. אני נפסקתי להשם בזכות הרב, אני לומד לחזק את בית הביטחון בצורה שלא חלמתי עליה. למדתי מכבוד הרב שהאם שאדם במוחין לקטנות, אלו ימים שירשמו לאדם למעלה אחר 120 שנה. זיווג רק מקהילת פז בעזרת השם יתברך, בגלל שאנשים בקהילה אלו ממש נשות חי. והעירייה קצרה מלהכיל, ותודה לרחל שטה משערי תשובה, ובעלה שמואל שטה משערי תשובה, שקרן ההסעות, שזכו לנו לארגן את ההרצאה, אני הצטרפתי לשערי תשובה של הגברים, אני מנהל את הקבוצה הזאת עכשיו בזכות רחל שטה, ותודה להם ולכל מי שנוגע בדבר. ועם השאר ברכה, אני כבר נכשלתי 3 טסטים הרב, מעמד הזה זה לא מעמד רגיל, זה לא ברכה שאני מבקש מהרב בטלפון, בהודעה. אני מבקש שכל הקהל יענו אמן, ושהרב יברך שנעבור טסט. לא הבנתי, טסט על רכב? כן, כן. למה אתה לא עובר? כי אני נוהג עם רגל שמאל הרב, וזה רכב מסחרי גם, ואני ראשון מסעית, כן? לא הבנתי, למה אתה לא עובר? בגלל השם, השם לא רוצה שאני אהיה לי רישיון. אז למה שאני אברך אם השם לא רוצה? טוב. מתי שהשם ירצה, אתה תעבור. נכון. בדיוק. אז הרב ברך אותי שנקבל את זה באהבה, למרות שאני ברוך השם. אני יכול לברך אותך שלא תיקשה. אז שאני לא אקשל בטסט, אפשר ברכה? מה אמרתי, שלא תיקשה? תודה. תהיה בריא. תודה רבה. כן. תן לו עומד, זה שם, איפה אתה? כן, תן לו. שלום, כבוד הרב. שלום. קודם כל ההרצאה שלך הייתה ממש מרתקת. תודה. זה היה. תעמוד אם אפשר. כן, סליחה. כן. אני לא רוצה לשאול שאלות. בסך הכל רציתי שאחותי תקבל ברכה. היא מאוד חולה. אני עכשיו מהשיקום. אחותך הזאת שרצתה לדבר. כן, כן. אני לא רציתי לתת לה לדבר, היא יודעת למה. נכון שאת יודעת למה? תמיד אתה רוצה רק בסוף. ולא רק זה, בפעם האחרונה את זוכרת. בפעם האחרונה זה שרקתי התנצלות, כי זה מה שלימדו אותנו בבית ספר. לא קיבלתי את ההתנצלות ולא הגיעה אליי. לא קיבלנו מדברית, השליח.
דוד פה, אני לא קיבלתי. גם פעם שלחתי וגם בכתב. טוב, אם את... אני מתנצלת, כי אני למדתי בבקשה, וזה מה שאתם פה אותנו. טוב, טוב. עכשיו אני באמת לא מאמינה למה שאמרו שהוא היה. טוב, די, די, אסור לדבר על זה, אסור. אוקיי, רק... אני מבקש, הנה הוא מבקש. מה השם? מזל בת גזלה. מזל בת? גזלה. גזלה. כן. או? גזליה. או גזליה. השם ירפא אותך ברפואה שלמה מהרה בזכות התשובה. אמן. כן. אני לא יודע, שולחים לי הרבה שמות, אני... אבל... עכשיו, אותם שליחים שדיברו איתי בעבר, וגם כבד, מבאר שבע, וגם נכתב עליי, נתנו כבר באותו יום, למחרת. ורק שתדע דבר פשוט, אני מאוד מאוד מעריכה כל בן אדם שמזכה לתשובה. כתבו גם במסכת ברכות, בפרק ה', פסוק י"ח, כל המזכה את הרבים, אין דבר עבירה בעל ידו. ואנשים זוכים לברכותיו, זאת הסיבה שצרחתי גם רגלי עקוב. אני לא הולכת למרכים אותנו. טוב, תודה. כל המחטיא את הרבים, לא מספיקים בידו לעשות תשובה. משה רבינו זיכה וזכה וזיכה את הרבים. ירבעם לא, בסדר. והרב אמנון בוודאי. תודה. השאלה שלי השנייה. נו. אין ספק שאני אומרת יסורים באשפוז. די, קיבלת עכשיו ברכה. באיזה מסכת, אולי זה מסכת נידה, שכתוב שמשביעים את האיסורים שלא יצאו מהאדם... הם נכנסים על ידי מלאכים ויוצאים על ידי מלאכים. אם תעשי תשובה אמיתית לגמרי, לגמרי, לגמרי על גלגול זה וגלגולים קודמים, והיא תשכנע בשמיים את מידת הדין, לא יוכלו לגעת בך. אבל אם התשובה היא רפויה, אני לא אמרתי, אני רק אומר מה צריך לעשות. שאלת, אני עונה. אם התשובה היא אמיתית, זה כאילו את הופכת להיות כמו תינוק שנולד. ואז זה כתובת אחרת, תעודת זהות אחרת, אישה אחרת, אי אפשר לגעת בך. אבל את צריכה להיות כמו תינוק שנולד. זהו. כן, תן לבחור פה באמצע, תודה. שלום, כבוד הרב. שלום. אני צריך את העזרה של הרב ואת הברכה של הרב. קדימה. אני כבר 4 שנים במאבק מתמשך עם מחלת סרטן העצמות. כן. שהתחיל לי ברגל. כן. נקטעה לי. אתה תמיד היית דתי או לא? לא, כבר 13 שנה שלא הייתי דתי, אבל באתי מבית דתי. איי, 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 איי. כן. אתה מוכן להיות חרדי יותר מהחרדים? אני מוכן להיות. אתה אמיתי יכול להיות יותר חרדי מהחרדים? בטח. המחלה הזאת עלתה לי למוח. אם אתה תהיה חרדי יותר מהחרדים, מה שאמרתי לה נכון לגביך. אתה הופך להיות תינוק שנולד ואין עליך שום משמע. אבל זה צריך להיות תשובה אמיתית. אתה תגדל זקן, תלך עם ציצית, תגדיל את הכיפה. אני כבר עם ציצית. לא אמרתי שלא. ואתה תקבע עיתים לתורה הרבה, לפחות 4 שעות ביום. לפחות 4. שומע? 4 שעות רצוף ביום. לא עבודה, לא בטיח, כי שאלה של חיים עכשיו, זה לא... כן, אין לי פתרון. אתה לא, עם כסף לא תפתור את הבעיה. גם אם תרוויח 1,000,000 ביום, לא יעזור לך. מה שיכול לעזור לך זה להתחבר לקדוש ברוך הוא ולתורה, ולהצטער כל יום מחדש, כמה שתוכל לבכות באמת מעומק הלב על כל חטא ועוון שעשית, זה ירפא אותך לאט לאט עד שהמחלה תיעלם. זו האפשרות היחידה, אין דרך אחרת. אבל צריך לשלב את זה. צדקה, תפילה, ותשובה. מעבירים את רוע הגזרה לסנואר. בסדר? גם את שלו. יפה. די, את מרצה לי עכשיו. נו. עכשיו,
היי, כבוד הרב, אני אשמח לברכה. מה את רוצה? את הספר, יש לך להקרוא פה. כן, יש פה, אני חושב. תן לה, תן לה, בסדר. כן, סיימנו, הבנת? מה שמך? אורי חי. אורי? אורי חי. אורי חי בן אבנר. אורי חי בן? אבנר. אבנר. בזכות התשובה השלמה, השם ירפא אותך בבריאות שלמה ואיתנה. כן, תן לבחור שמה. נסיעה טובה. כן. שלום עליכם כבוד הרב. תודה לקדוש ברוך הוא שזיכנו בדור הזה לרב כמוך. אנחנו מודים לרב על כל החיזוקים שהרב נותן לנו ומדריכנו בדרך האמיתית והישרה. יישר כוחך על המסירות הנפש והכוחות של הרב בכל התקופות שהרב מגנה את אנשי השקר והרשע, ושהקדוש ברוך הוא מצילנו מידם על ידי הרב. תודה רבה כבוד הרב. תהיה בריא, תודה. יש לי כמה שאלות. בריצה. רשום בפרקי אבות פרק ב' משנה ב', רבן גמליאל בנו של רבי יהודה הנשיא אומר, יפה תלמוד תורה עם דרך ארץ שגיעת שניהם משכחת אבון. שאלה, האם יהודי שלומד תורה 8 שעות חייב לעבוד בשביל שישתכח מן האבון? לא. אם בן אדם לומד תורה והיא משכיחה אותו מאבון, הוא לא צריך עבודה. אבל אם בן אדם לא יכול, כי אחרי שהוא לומד 8 שעות, אחרי זה אתה מבין, קוראים זה ביידיש מווסווס, חושב כל מיני מחשבות בכל מיני עניינים, אז כל התורה שלו פורחת. אז עדיף שהוא יתעסק גם במלאכה, ואז הראש שלו יהיה תרוד בעבודה ולא בעוונות. אז אם הוא לא יכול רק על ידי תורה, אז יפה תורה עם דרך ארץ שיגיעת שניהם משכחת עוון. כי הוא יגע זה בתורה ואחר כך הוא יגע במלאכה, ואז השכל שלו לא נמצא בעבירות. הלאה. הוא ממשיכה המשנה, וכל תורה שנעימה מלאכה סופה בטלה וגוררת עוון. זה באנשים שבאמת אין להם דרגת הביטחון המתבקשת, ואז ממש הם יכולים לבוא לידי עוונות, לגזול, לשקר, להונות וכו' וכו'. כן, הלאה. אז האם האדם שעוסק בתורה חייב לצרף אותה עם מלאכה? או... אמרתי לך שלא. כן. אם הוא עוסק בתורה, ואחרי שהוא עוסק בתורה, הוא נשאר בדעתו רק בתורה, וחושב תורה, וכו' וכו', והשכל שלו לא הולך למקומות לא טובים, אז הוא לא צריך לעבוד. אם יש לו ביטחון כמובן, ביטחון גמור אמיתי, לא עצלות. אבל אם לא, צריך להתעסק במשהו. אבל אם הוא לומד 8 שעות, הוא נחשב כאילו... אז מה אם הוא לומד? יש לו עוד 16, מה הוא עושה בהם? מה עושים ב-16? על מה חושבים? אם הוא חושב דברים אסורים, אז הוא בבעיה. מה הועיל לו 8 שעות? אם בסוף התמין הוא מהרהר בהרהורים אסורים, מה הועיל לו? אז לכן אומרים לו, אם אתה לא יכול להחזיק את השכל שלך כל הזמן בתורה ובמצוות, אז אתה תעסוק במלאכה. אם אתה לא יכול כבר ללמוד, אם אתה כבר מפוצץ, 8 שעות התפוצצת, אתה לא יכול יותר. אז מה תעשה 16 שעות? אז תעסיק את עצמך במלאכות, בשביל שאתה תשכח מעוון. זה העצה. ולא חייב ללכת לעבוד, אפשר לעשות... לא, אתה יכול לחדר בגינה. לברור תבלינים. כן. נו. עוד שאלה, למה יש מצבים שאתה תקופה קם עם חשק להתפלל, ויש לך חשק ללמוד, יש תקופה שאתה בלי חשק. מה הבעיה? יצר הרע משתלט בתקופה מסוימת, ובתקופה אחרת אתה משתלט עליו. זהו. אז איך מתגברים על זה? ואם לרב... איך מתגברים? אם אתה יודע שהוא האויב הגדול, קוראים לו השטן, מלאך המוות, אז מה אתה מתחבר אליו? מה אתה שומע לו? מה זה איך מתגברים? אבל אין חשק, מה התפלל? לא הבנתי. עכשיו אם היית יודע שכל מצווה שאתה עושה זה שווה $1,000,000, היה מצב שאין לך חשק היום לעבוד? ברור שלא.
אתה רואה אנשים נשארים ליד הקופה, אפילו שמרוויחים קצת כל היום, רק לתקתק, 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 לתקתק. למה? הם רואים כסף. הם לא עוזבים. אותו דבר, אם היית רואה שהתורה והמצוות זה כמוצא שלל רב, לא היה לך לא רפיון ולא עצלות ולא חשק ולא בטיח, היית חביבי לוהט אחרי המצוות. אחרי מצוותיך תרדוף נפשי. אבל מי שלא מבין, אתה מבין, אז הוא נכנס ככה למצב אפתי. למדתי כבר היום, יופי, נו ומה עכשיו? אתה יודע, אנחנו לפני כל דבר שאנחנו עושים, אנחנו אומרים רשימה של מצוות. לפני שאנחנו עושים, על הקדיש אנחנו אומרים קרוב ל-30 מצוות מקדמיות לפני כל קדיש, שזה שווה 214,000 מצוות, רק מה שאנחנו אומרים לפני הקדיש, על כל קדיש. אתה מבין? אם בן אדם מבין, אנחנו נכנסים לשירותים, אומרים 12 מצוות לפני שנכנסים לשירותים. לא רק 4 צריך להגיד. לא, כבר התפתחנו מאז. אתה מבין? אתה צריך ללמוד את כוח האיפוק. לפני שאתה נכנס, אתה צריך להגיד את כל ה-12, יא חביבי. אבל אתה צובר זכויות. מי שמבין, מתעכב, כי זה שווה. אתה יודע, כתוב שעל מצווה אחת בלוע קלה ביותר, אין בכל חלל העולם לשלם לך שכר. אם יתנו לך את כל העולם, עם כל מה שיש בו, על מצווה אחת לא שילמו לך. כי זה ל-70-80 שנה. אבל מצווה אחת זה לנצח נצחים. אבל אתה לא מבין את זה. אם היית מבין את זה, לא היית שואל, אין לי חשק. מה זה אין לי חשק? זה כאילו אדם אומר, אתה יודע מה? היום לא בא לי לחיות. אתה אומר, רק אם חיינו ואורך ימינו, אתה אומר, איפה זה? איך זה אין לי חשק? מה זה אין לי חשק? אין לי חשק לחיות? הלאה, אחרונה? אחרונה. בסדר, בסדר. ואפשר ברכה אחרי השאלה? גם. אשתי שואלת אם נהיה ביחד בגן עדן. אל תאשים. כן, מה היא אומרת? אם נהיה גם ביחד בגן עדן. אם אתה תהיה איתה בגן עדן? כן. אם אתם פה ביחד, יש סיכוי. תן לגברת פה. הרב, שאלה חשובה, חשובה. נו. אם בן אדם צריך את מנות דם אחרי התקופה של הקורונה, שאנשים התחסנו, מה יעשה? כאילו בעיה, בעיה. מה יעשה? אז הרב, בעיה, אני אמרתי. אז לא ייקח? אמרתי בעיה. הרב, אפשר אשתי ב... מה, נו, עוד פעם אשתי? על אשתי אומרים, מת אשתי. נו. כן, תן לגברת פה. האם אפשר ברכה לאשתי? עוד פעם אשתי. יפית רחל בת יוחנן. יפית רחל בת? יוחנן. יוחנן, תזכה ל... לידה קלה כתרנגולת. לידה קלה כתרנגולת. רובן. תן לה. כן. שלום כבוד הרב. שלום. רציתי רק ברכה לילד שלי. מה יש לו? הוא בקומה. כמה זמן? עוד מעט 2. את מוכנה לחסות את הראש? קדימה. תבחרי מה את רוצה, תן לו. יופי. תן לה לשים, להתברך שהחיינו. בן כמה הוא? 8 שנים? 18. ממה? ממה? מסעובדנים. שמעתי. טוב, תשימי עלייך. אני לא יודעת, הנה, עזרו לך. הנה, היא עוזרת לך. אבל לא להוריד, זה לא לערב, זה לתמיד. כמה זמן הוא בקומה?
שנתיים. כולם לענות אמן חזק, כן? ולהתכוון שהוא יהיה רפא. מה שמו? חיים אריאל בן מרב. חיים אריאל בן מרב, השם יקים אותו ממיטת חוליו בזכות האימא שקיבלה עליה כיסוי ראש בצניעות. מהרה, אמן. כן, תן לו, תן לו. פה, פה. כן. ערב טוב הרב. ערב טוב. הרב, רציתי בבקשה, אח שלי לפני 3 שעות הוציאו לו גידול מהראש, אם אפשר לברך את בנימין בן עליה. דתי? כן. בנימין בן? בן עליה. עליה. השם ירפא אותו ברפואה שלמה ויחלים מהרה, אמן. אמן. שאלה אחרונה. תן לגברת שמה. שמה בסוף. יש פה בגדי צניעות? יופי, תתנו להם. כן. שלום כבוד הרב. נו. קודם כל תודה לכבוד הרב על ההרצאה. ורציתי להודות לכבוד הרב ולקבוצת שערי תשובה שעשו נציב יום ב5 שעבר לרפואת אמא שלי. לא מבינים שום דבר מה את אומרת. רציתי להודות לכבוד הרב ולקבוצת שערי תשובה שעשו נציב יום ב5 שעבר לרפואת אמא שלי ששברה את הרגל, והרופאים אמרו שהיא צריכה להיות 6 שבועות עם גבס. אחרי שבועיים הורידו לה את הגבס והביאו לה תחליף יותר נוח, והתבטא לצורך לניתוח, ברוך השם. תודה בשם כל המשפחה. אם אפשר לברך את אמא שבעזרת השם תחלים במהרה. שמה? אמי מורתי, יהודית בת מזל. יהודית בת מזל, רפואה שלמה, מחלמה מהירה, מהרה. תודה רבה לכם, הייתם נפלאים. לעלות לבמה כי זה רק מסוכן, תעשה לי תודה. הכל ינדוחה והכל ישבחוחה והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם. הכל ינדוחה והכל ישבחוחה והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם. והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש כשם.